אני בן קיבוץ נען, ואני מן הילדים האלה שמילדות, מגיל מאוד מאוד צעיר, התאהבתי אהבה גדולה בכל מה שקשור בתיאטרון ומה שמסביבו. אורזת לכתיבה של שירים, של פזמונים. בעצם בבגרותי ישנם שלושה כובעים שאני חובש. ישנו הכובע של התיאטרון, כלומר בימוי בתיאטרון, כתיבה, בימוי. בתחום הזה, כיוון שהתחום העיקרי שלי הוא רדיו, אני פיתחתי מאוד את העניין הזה של עבודה בתיאטרון הקהילתי. אירועים של חגיגות יובל ודברים מהסוג הזה, בקיבוצים, במושבים, בארגונים, בצה"ל, להקות צבאיות וכיוצא באלה. התחום השני זה הרדיו. אני מ-1969 בקול ישראל, ובקול ישראל אני עשיתי הרבה דברים בכל מיני תחומים, אבל הדבר אולי המרכזי שאני יכול להצביע עליו זה הייתי חלוץ מרכזי ביצירת מודל, שידורים חדש, שבשעתו היה בבחינת פריצת דרך. כל הנושא הזה של ייעוץ פסיכולוגי ברדיו בשידור חי ומה שמסביב. התחום השלישי זה כתיבה של פזמונים, שירים ופזמונים שתמיד כתבתי כילד והמשכתי כבוגר. אני מחכה לזמרים צעירים שיבואו ויבקשו את שיריי, כי אני מת להמשיך ולכתוב. צריך רק שמישהו ירצה את השירים.